סליחה, יש לי פה שום טרי. נוריד שכבה אחת מלמעלה. שיהיה יפה. במקום להתחיל לשייף ולאסף שף, יותר פשוט להוריד. זהו. אחרון ודי. זהו. עכשיו נחצה את זה לשניים. ככה. נשאר לי פה שמן של העוף. של עליה בזיליקום. ואני אדבול את זה בפנים. שיהיה טעים, ולא לבזבז חומר גלם מצוין כמו שמן בזיליקום. יש לי פה מגש של עוף קפוא שהוא מטובל ומוכן לתנור. רואים שהוא קפוא, ואני אניח פה את השום. כבר עשיתי את זה נכון, המטרה היא לשים את זה למטה, אבל כשהוא קפוא קצת קשה. בינתיים הכי פשוט לטבול את זה בשמן, להניח, לחכות שיפשיר מעט ולהכניס אותו לגריל. כן, לא לתנור, לגריל. יותר טעים. עדיין נשאר לי פה קצת שמן, ברור שלא נבזבז אותו. בינתיים עד שיפשיר נכנס אותו חזרה, ויבואו כל מיני זבובים למיניהם או הביישום. צ'או, לדרות בתנור. אוקיי, יצא מהפשרה, מההקפאה, זה הכבד, כן. ואנחנו חייבים לבדוק את טעימותו, לעניינו טעים. בדינות, מורח, קצת מים. נרתי פרי מים. ובמשיכת קולמוס אחת. זהו. צלחת. על זה אנחנו צריכים חרוסת דרום אמריקאית, מה שנקרא צ'ימיצ'ורי, ברור, וחרוסת אמיתית, made in Poland. חזרת, נו, חזרת, בסדר, חרוסת, טעיתי, יאללה, פולני. חזרת. מבקר את האיכות טוענת שאני טעיתי. טעיתי. יאללה, נלך לאכול, ביי. טוב. שלב ראשון של העוף, למעשה זה שלב שני. כי השלב הראשון, השומים היו למעלה, עכשיו הם למטה. הצריבה הראשונה של העור, זה השלב השני. עכשיו, מה שאני עושה, אני אפנה מקום לשים את האחזות למטה. למה למטה?
כי אני רוצה שהנייר יישרף, ואני רוצה שהטעמים של הרוטב ייכנסו בתוך העוף, והעוף יגונן על החזות שלא יישרפו. מלא רוטב יש למטה, זה נהדר, וגם שום למטה, שזה נפלא. וכך נערוך 18 ציפורים במכה, אולי נשים פה את השומים למטה. את הקריים אני הופך, כי הצד הזה עוד חי לגמרי. צריך לעשות פה סדר, יפה. משהו שאי אפשר לבטל בארוחה, זה כמובן סלט ירקות, עגבניות וחתוכות. עכשיו תורו של המלפף. הבנתם. זהו. מה שנשאר? ביו. מערום. למקרר ואחר כך לטיפול. שני גזרים. הגזרים נכנסים למיקרו ולריכוך. עכשיו, למה הם נכנסים למיקרו? כי זה הגזרים במקום הגזרים של הגפילטה פיש. כמו שאמרתי, גפילטה פיש אני הקפאתי, אבל אי אפשר להקפיא שני מוצרים, לא גזר ולא תפוח אדמה. אדברו איתי על צ'יפסים, שם זה תהליך אחר. ואחרי שהגזר יתרכך לגמרי, אז הוא יונח אחר כבוד על פרוסות הגפילטה פיש ובגואל לישראל. תפוח אדמה זה לצלחת של הסדר פסח. צ'או. טוב, יש לנו פה צבע מאוד יפה.
שאמרו למעשה משני הצדדים, העוף עדיין לא מוכן. מה שנעשה זה להפוך את העוף לצד השני, ככה, כדי שהצד העליון, מעבר לזה שיהיה מוכן, גם שיספוג, אני אפילו יכול לראות, הוא עדיין לא מוכן. בדרך כלל נהיה, אפשר לראות את הצבע הבאות, עדיין לא מוכן. הצבע גמור, הצבע חיפוך, חיפוך פרופלורים, מה קודם יהיה בסדר. גם את העוף, נחזיר את הדרך שלו. בשיפוע יוצא מפה את ידידנו אני אצא אותו כאן יש לי פה מלא נוזלים, רוטב נהדר מה שאני אעשה מרחצאות טבריה הכי טעים שבעולם גם על העוף גם על הקריים, לא אתה תבוא לפה, שאפשר לשפוך עליך גם זהו ככה טובלים את הכל התנור כבוי אבל אני מחזיר בחזרה את העוף לתנור על מנת שישמור על חומו כי עכשיו השעה 2 אנחנו נאכל בטח איפשהו בשבע וחצי שמונה כך שהעוף יילקח, לאן שיילקח, כשהוא עדיין חם. נעטוף אותו בניילון, באלומיניום, מגבות, ואצל הבעל השמחה, נכנס התנור על 60 מעלות. כן, כן, 60 מעלות. זה טמפרטורת שמירת החום בלי לייבש. אז סיימנו. יש לי כאן את הגזר לגפילטה עכשיו נדגם אותו וואח מה המסקנה? סכין הגיע הזמן בחינה של החזה מלא נוזלים, מלא רוטב תכף נחתוך, נראה מה מצב מוכנותו להזכיר הוא לא מוגן עכשיו, לא מוגש עכשיו, הוא יוגש בערב עוד 4 שעות, 5 שעות הוא ישמר בתנור זאת אומרת, אם אני אמצא שהוא עדיין לא עשוי לכאורה אפשר יהיה להמשיך לחמם אותו ולא פחד שהוא יתייבש נחתוך פרוסה יש עוד אזורים מעט ורודים, זה כלי דם עוד אזורים מעט ורודים אבל כמו שאמרתי אין שום בעיה להחזיר אותו לתנור, כרגע התנור במצב של כיבוי אבל חם עדיין אין מה לדאוג
זהו, חזה עוף ממולא בפטריות יער, שווארמה של אבז, שוק אבז, בזיליקום, ביצה רכה, ריח נפלא, שירק חג שמח ושנה טובה.